today. Happy birthday to you from me, Israel, the Holy Land. שלום לך דוד גרוסמן, היום ליום הולדתי ה-86 עשו לי בני המשפחה הפתעה גדולה והביאו לי את ספרך האחרון עם הקדשתך האישית. תודה רבה לך. אני מבקש לציין שקראתי חלק ניכר מכל ספריך, הנה הם לפניך, ואהבתי את הספרים, ואחרי קריאה המלצתי לאשתי וגם היא קראה, ככה זה אצלנו במשפחה, קוראים ביחד. אני מאחל לך המשך כתיבה יוצרת ככל שתוכל. תודה. 7 פעמים. ואני צריכה להגיד, אתה צריך לצחוק 7 פעמים, וזה טוב למוח ולבריאות. חה, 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 חרה. נגיד כל יום את זה, אז אני צחוק 7 פעמים. טוב, לפחות את תהיי בריאה. כן. עולה! ואזרחי, שוב נחזור על הפרטים שהדרים נכון לרגע זה לפחות על פי מגן דוד אדום. זה לא בו. לא בו. תגידי לו משהו. הוא אוהב אותך, אמא. שלום לא בו, הוא צמוד אליי, יום ולילה, לאן אני הולכת אחריי. אני מרגישה קטע, יש לי שומר ראש ומחזר. אמא אמרה שזה קשה. עברה שלב ראשון, עברה שלב שני, עכשיו מתמודדת עם שלב שלישי, ובינתיים היא מצליחה יפה מאוד. לה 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 סובב לו סובב לו סובב לו סובב לו סובב לו סובב לפינג'אן הרוח נושבת רק מסתר מילים מרינה. איזה עוד שירים יש לנו במדורה? ראש הגבעה עומדת פרה פותחת סוגרת ציון ירושלים. אמא, תגידי בוקר טוב למשפחה. בוקר טוב, אני שותלת קקטוסים לגינה העתידית שלי, ובינתיים זה מעסיק אותי ונעים לי מאוד. ביי. שלום לכולם. ב-22 לחודש יש אזכרה לאבא, סבא. הייתי רוצה שתחשבו איך נוכל לארגן את זה עם יחד או כל אחד לחוד. מחכה לדעתכם, ביי אמא. אני מרגישה טוב, אני אכלתי היום דגים, היה לי טעים. עכשיו אני יושבת ומתכננת מה יהיה לי בקרווילה בבית. בשלב ראשון, אחר כך נדבר על הבית הסופי. ביי, חיבוק לכולם, אמא. טוב. אמא משקה את הציצים במרפסת. יצאנו לקטוף פרי, אבל לא היו פירות על העצים אצל השכנים, אז כנראה שמישהו הקדים אותנו. וזהו, יום שמש יפה, עושות כביסה, וזהו, יום טוב לכולם. אחרי 20 וכמה ימים, סוף סוף התחלתי לצייר, התחלה במנדלה, ציור של אופרה. זה של פרידה קאלו. של פרידה קאלו. לאט לאט זה מרגיע עצם החזרה של הצבע. וזהו, ועוד מעט נלך לסופר לקנות משהו, פעם ראשונה שאני יוצאת.
אין לי הרבה חשק לצאת. יאיר רצה שניסע איתו לבאר שבע, אבל לא בא לי. לא מרגישה צורך לצאת. סך הכל מעולה לי, אז מה אני צריכה יותר? חיבוק דש לכולם. משפחת דרום היקרה, יש לי 2 מחדרים חדשים. לא יודעת, זה אמא ובת? לא, זה לא בו, זה הצעיר. זה לא בו הבן, והאמא, 2 השחורים, כל היום אחריי, מלקקים אותי, אני לא זוכרת עוד מתי לקקו אותי. אני לא יודעת אם לשמוח או לא לשמוח. טוב, נראה אותך מלטפת אותו קצת. כן. טוב. אז זהו, לילה טוב. לילה טוב. בוקר טוב, אמא. בוקר טוב. היום הגדול הגיע, והחבילה עם הספרים שכתבנו ביחד על אבא. את רוצה לפתוח את הקרטון, לראות מה יש בפנים? כן, אני מאוד שמחה. כולם מחכים לזה. וואו. את רוצה להגיד משהו על החוויה של הוצאת ספר על אבא? מאוד מרגש, מאוד ארוך, המון עבודה לאופרה, ואני שמחה שעשינו משהו לזכרו שהוא כל כך רצה. כן, וזה גם הולך ספר ליד ושם, שזה כבוד גדול. נכון. אבא היה מאוד מרוצה. אוקיי, את רוצה להוסיף עוד משהו? לא יודעת. עדיין קשה לי, לא מתרגלת שהוא איננו ממש. אני כאילו, הוא בכל מקום פה. מצד אחד אני איתו, מצד שני גם חרדה. זה קצת מבהיל, אבל הוא איתי. הוא היה איתי 70 שנה, זה לא פשוט. נכון. זהו. אבל הספר הוא... זה היה החלום שלו. זה היה החלום הרבה שנים. שלו שהתגשם, וכל המשפחה שמחה על זה. יופי. תודה, אמא.